להיפרד מהעולם? זה נורא, מותר להיות עצובים. אוי, באמת, דורית, אל תשחקי אותה כזאת מיוחדת. לא צריך לגמור אוניברסיטה בשביל למות. מה אתה מציע? תאריכי את עצמך. תאריכי איזה כיף לחיות. רינה, רצית לטוס לברזיל? בטח. אז יאללה! יאללה! ואם הלחץ דם שלי ירד, ואם הבלוטות יתנפחו, כל זיהום הוא מסוכן לי, אני עלולה למות מזה, פיני! אחי הטוב, אם למות אז בקופה קבנה, מול מולת עם כוסונים, לא בסולומון סנטר. תתפסי איזה פלקאו, תני לג'אפקה שלו להתחכך לך בריצ'ראץ' ואודרום. שמחה, גם אתה טוס לריו. טוס, תכיר איזה קושי, תתעלס איתו כל הלילה על החול. אבל אני לא. גם פוליקר אמר את זה, אם כבר למות, אז מעץ, לא מסרטן.